מתעניין בזה? מתעניין בכל דבר שקיים. אוקיי. זאת הדבר כל השדה המאוחד זה, אנחנו מדברים על הנושא של הקוונטים עכשיו. בעיקרון זה תיאוריה מדעית, שהיא נגיד חלקית היא עובדה מדעית וחלקית היא תיאוריה מדעית שיש לה משמעות פילוסופיות כאלה ואחרות. ובסופו של דבר, גם התיאוריות, כל תיאוריה שקיימת בעולם בכל נושא שהוא, היא תורמת לך להבנת המציאות. אתה מבין? עכשיו, ה-Unified Field הזה הוא לא סוף, הוא לא תכלית הכל. כי זה לא עדיין, זה לא מסביר למה זה דווקא ככה, למה זה דווקא ככה, זה לא מסביר את כל העניינים. אבל זה מעניין. הם עוד לא הבינו אבל עד הסוף. לא, עוד לא. אפשר, יש חלוקי דעות. פה מילה אי אפשר היא מילה פסולה. יש חלוקי דעות, גם ברור. כל מה שאני בא להגיד, נגיד על תיאוריית הקוונטים. יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה אומרים ככה. עכשיו למה? כי מצד האמת יש תיאוריה שלישית ששניהם צודקים. כאילו עכשיו, למה הם לא מצליחים להבין את זה? כי התיאוריה השלישית היא לא הגיונית. שדה מאוחד, מסתובב. עוד פעם, קח את כל האנשים בעולם. תבין נושא כלשהו, כל אחד תהיה לו דעה אחרת, בסדר? עכשיו, בסופו של תהליך יהיה לך דעה וניגוד שלה. כל נושא בעולם יש דעה ודעה מנוגדת. הם לא מבינים את השדה מאוחד. לא משנה, אני אומר, אני מתקדם איתך כבר קדימה, אני אומר, לא מבינים פירושו שאחד אומר ככה ואחד אומר אחרת ואחד אומר לא יודע. מה זה לא מבין? אחד אומר א', אחד אומר הפוך, ואחד אומר שהוא לא יודע, בסדר? מה שאני בעצם טוען זה שיש בשכל הזה, הרגיל, אי אפשר להבין. למה אי אפשר להבין עד הסוף? כי יש דבר בהיפוכו שלא מתחבר בשכל פה. אבל אם אתה מתעמק מספיק, אתה מקבל שכל חדש, אתה יכול להבין שגם הוא שאומר ככה צודק, וגם הוא שאומר הפוך צודק, וגם הוא שלא יודע צודק, וגם הוא שחושב זה, גם הוא כולם צודקים. אבל כל זמן שאתה לא מכיר בכך שזה דבר ויפוחו זה אחד, אתה לא עולם, או תבין עד הסוף. בכל מקרה, יש לך פה בספר על הנושא של גם תורת הקוונטים, אבל ברמה מעבר לזה. על הנושא של היקומים המקבילים יש פה כמה פרקים. זה כבר מעבר לזה. זה לפני המפץ, יקומים מקבילים, וזה עכשיו אומרים, איך אתה יודע שיש יקום מקביל? איך אפשר להיות בטוח ב-100% שיש יקום מקביל? עכשיו, אני לדוגמה, עברנו עכשיו נושא לנושא של יקום מקבילים. עכשיו, אני לדוגמה... אתה מרצה גם ביקום האור? תתפלא. שמה גם אתה מרצה. עכשיו, תקשיב, איך אני בטוח? עכשיו, כשאני אומר שיש יקומים מקבילים, מבחינתי זה בחוויית המציאות שלי. מה זאת אומרת בחוויית המציאות? אני גם יכול להגיד לך גם מה יש, כמה יש, איפה יש, או מה שאתה רוצה. אז שנייה, אני אומר בחוויית המציאות, זה כמו שאתה לדוגמה, כשאתה נוסע בכביש, אתה מתחשב בכך שיש עיר ירושלים, כאילו מבחינתך בתת מודע, אתה יודע, יש, לפי זה אתה מכוון את עצמך בחיים. אתה יודע, נגיד שהמנוע, אם תפעיל אותו מעל זה, הוא יארס. עכשיו, אני ביום יום, כשאני מקבל החלטות, אני מושפע מההבנה שיש יקומים מקבילים. כאילו שאני צריך להחליט משהו, אני יודע שבמקום אחר, לדוגמה, אני יודע שבמקום אחר זה כבר קורה, או במקום אחר זה לא יקרה, כרגע. זאת אומרת, זה לא סתם תיאוריה, מבחינתי זה במוחשי. שאני אומר, כאילו מבחינתי יש כל הזמן את כל האפשרויות בכל מקום, בכל זמן. כך את סך כל האפשרויות האפשריות, הכל קיים כל הזמן, בכל מקום, מה שאתה רוצה. אז אבל איך בן אדם יכול להגיע לחוויית מציאות? כזאת, זאת אומרת שזה לא רק איזה תיאוריה, אתה באמת חווה את זה ביום כמו שאתה מתחשב, כמו שאתה אומר, אני לא רוצה לעבור דרך הקיר, אתה מתחשב בקיר, ככה אתה מקבל החלטה, אתה אומר רגע, אבל ביקום מקביל זה ככה, ביקום מקביל זה ככה, טוב, אני אחליט ככה. כאילו איך אתה מגיע לרמת שאתה ממש חווה את זה? על ידי הבנה. אם היית מבין את האחדות עד הסוף, מבין מה זה אומר, אז היית בטוח שיש יקום מקבילים, בטוח כמו שאתה בטוח שאתה קיים, ואז ממילא היית גם לפי זה חי. לדוגמה, כשהיית מפחד מאיזה משהו שיקרה לך, היית יודע שהוא כבר קורה לך. לדוגמה. או נגיד שהיית שואף להשיג משהו, היית יודע שהוא כבר קיים, שאתה כבר יש לך אותו. אבל ברמת החוויה, כמו שאתה רואה, הנה קיר, אתה מבין? אתה כאילו ממש חווה, הנה יש לי אותו, הנה יראה לי אותו. אתה ממש כאילו חווה את זה. ואיך? באמצעות הספר. הספר להיות אלוהים, הנה ספר להיות אלוהים, יש פה כמה פרקים ספציפיים על נושא של יקומים מקבילים. ויקומים מקבילים זה
מה שאתה מתכוון ליקום מקביל? מה הכוונה ליקום מקביל? הכוונה ככה, יש פרק שלם שמסביר גם, אבל בוא נסביר. יש כדור הארץ, יש חיים בכוכב אחר, בסדר? אבל זה לא נקרא יקום מקביל, זה עוד כוכב. יקום מקביל הכוונה, תיקח את כל הזמן שלנו שהוא אינסופי, תיקח את כל המקום שלנו שהוא אינסופי, ועכשיו תשכפל אותו לאינסוף צורות. אבל זה לא יכול להיות, כי אם זה מקום אינסופי, איך אתה יכול לשים בתוך המציאות עוד מקום אינסופי? איך יכול להיות שני מקומות אינסופיים, איך יכולות להיות שתי שעות בגודל אינסופי בתוך אותו יקום? מה זה יכול להיות? אבל באינסופים אין לנו גולה, מה הבעיה? לא, אבל אני אומר לך שיש מרחב הזמן שלנו, והמקום, יש עוד אחד כזה. אוקיי, נורא. דוגמה. עכשיו אתה נמצא בתוך מקום וזמן. אתה עכשיו... יש פה צורה מאוד צורה. אני חושב שיש פה צורה מאוד צורה, מה זה? אתה עכשיו יושב פה, בתוך מקום מסוים. עכשיו אני אומר לך שבו זמני כרגע, אתה יושב גם פה. איפה אני יושב גם פה? ביקום מקביל, שאותו דבר רק שאתה טיפה שמאלה. ואותו דבר יש יקום שאתה יושב פה באוויר בחלל. אותו דבר רק טיפה ימינה, טיפה... כל הצורות שאתה רוצה קיימות כל הזמן. זאת אומרת, עכשיו, זה לא יכול להיות, כי מלט אומר לי שבחלל אני יושב, יש לי אחרי השמש, ססמונה, יש שם עוד יקום, אתה יושב שם, זה מלט, אתה יכול להבין. אבל להבין שפה, פה, פה, ב- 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 במרחב הזה, עכשיו אתה כאן. איך? על אותו XY של ציר הזמן והמקום, אתה טיפה שמאלה, טיפה ימינה, עם חולצה אחרת, מה שאתה רוצה, כל הצורות. אתה, יש עוד יקום שבו אתה יושב באותו מקום, אבל פה אין מישהו. זה גם יקרה, זה עוד צורה. לא רק צורה שלך, זה כל הצורות האפשריות. יש יקום שבו התקרה, אנחנו יושבים על הראש. מה שאתה רוצה, כל הווריאציות. עכשיו, זה נקרא יקום מקביל. עכשיו, זה לא הגיוני, איך יכול להיות שיש מרחב מקום מקביל מרחב מקום? לא יכול להיות. הזמן זה לא יכול להיות. זה לא בשכל, הזמן זה לא יכול להיות. אבל זה ככה זה. וגם כשאני אומר את זה שזה ככה זה, המציאות הרבה יותר מורכבת מזה. כי זה ביטוי של ההבנה של האחד. אם אתה מבין שזה אחד, אז אתה מבין שיש יקום מקבילים. זה תוצאה, זה אאוטפוט, זה לא הטופ לבל של ההבנה, זה הבנה שהיא נספח. יש הבנה מעל זה, שורשית יותר, שאם אתה מגיע לשם, אז אצלך הכל שווה. היש ואין שווה, ואז אין, ואז הכל קיים בו זמנית. ובכל מקרה, הכל נמצא בספר תהיות הלב. קיבלת תשובה לשאלתך? הבנת? לא, על השאלה בהתחלה, על הקוונטים. כן, לא שאלתי, לא... בסדר, לא משנה, הבנת על זה, לא מה ששאלת, קיבלת על זה מידע. רציתי לשאול משהו בקשר לזה, שאם אתה מכיר את המדיטציה הטרנסצנדנטלית. כן, אז עכשיו אנחנו עוברים נושא חדש. קופצים. יקום חדש. אז השאלה שלך זה האם יש את המדיטציה שלהם, שהם טוענים שאם אתה עושה מספיק מדיטציה, אז תתחבר ל-Unified Field הזה, נכון? אז אני טוען שזה לא אפשרי ושזה שטות. א' כל, זה טיעון ראשון. טיעון שני אומר שגם להתחבר לזה זה לא יעזור לך. מה שאתה רוצה בשני הצדדים זה לא עובד. כן, אתה אומר אבל לזכך את המוח בעזרת ההבנה. הבנה. זה לא מדיטציה ולא כלום. מדיטציה זה... אתה לא יכול להעלים את עצמך. אתה לא, אתה לא מעלים את עצמך. לא, פה אני אומר שאתה יכול. זה משהו אחר, זה להתחבר ללפני שהיית קיים. נכון, אבל... מדיטציה, לפחות הטרנסצנדנטלית, או אפילו של הבודהיזם, המטרה היא גם לזכך את המוח. לגרום לך להבנה... נניח. זאת אומרת... לא בדיוק. אתה חוסך איכשהו את ה... יותר ככה לחשוב לעומק. אוקיי, בואו נסכם את זה ככה. מה זה מדיטציה? תתרכז. נגיד שבן אדם אוכל תפוח, ותוך כדי שהוא אוכל תפוח, הוא שואל את עצמו, למה אני אוכל תפוח? שנייה. נגיד שבן אדם אוכל תפוח, תוך כדי שהוא אוכל תפוח, הוא אומר, למה אני אוכל תפוח? זה גם נקרא סוג של מדיטציה, כי הוא כאילו מתבונן... לימא. כן, הוא כאילו מתרכז בלהבין. טרנסצנדנטלית לא כזאת, מה פתאום? אני לא אמרתי שזה טרנסצנדנטלית. בעיקרון, זה התכלית הסופית. מה הם עושים? הם מפחדים להגיד לך, לך תקנה סמים, אז הם אומרים לך, תפסיק להשתמש בשכל. זה מה שהם עושים. הם אנשים מסוממים שאין להם כסף לסמים. הם לא יגידו לך, תראה, הם שונאים את השכל של עצמם, שונאים אותו. נגד השכל, אין שכל, הם נגד השכל, הם נגד העולם, הם שונאים את העולם, הם, הבודהיזם הגיעו למסקנה שהעולם הזה זה מקום הסבל, שצריך ש... הם שונאים את החיים, הם אנשים מאוד סובלים, הם מפחדים להיקשר רגשית, הם אנשים סובלים במהותם. עכשיו, הם נראים לך כל כך רגועים, כי הם כל כך סובלים שהם רגועים, כאילו, תבין? זה הפוך.
עכשיו, אני מבין, כי זה מה שהם אומרים, זה מה שהם אמרו. הם אמרו שהעולם הזה הוא מקום הסבל, אמרו את זה? לא. אמרו, תחפש בודהיזם, האמת הראשונה שהעולם הזה הוא מקום הסבל. אם תבין שהעולם הזה הוא מקום הסבל, השתחררת. אני לא חושב שזה מה שהם אמרו. אז תבדוק מה הם אמרו. אוקיי. וגם אם הם לא אמרו, לזה הם התכוונו. מי אמר? כי הם לא אמרו כמוני. אם הם לא אמרו כמוני, הם טועים. כן. לא משנה איך סובב את זה, בסוף אמרו את זה. אני מבין מה שאתה אומר. בוא אני אסביר לך בפשיטות, תקשיב. מה שאני טוען, זה מה עושה המדיטציה? המדיטציה משחררת אותך מהשכל, מנקה לך את המחשבות. הקונספט שאומר, יש קונספט שאומר, אל תזדהה עם המחשבות שלך, בלה בלה בלה. אז כאילו תעשה מדיטציה, וזה ישחרר אותך. זה נכון. תבדוק. מה זה מדיטציה? כן, מה זה? מדיטציה. קודם כל תלוי איזה מדיטציה. מה שאתה רוצה, כל מדיטציה. כל מדיטציה. זה ריכוז. זה מדיטציה של ריכוז. כן. עכשיו, אתה שואל אותה, כי אני בני גם, אתה עושה משהו, עושה פעולה כדי להגיע לאיזשהו משהו. לא, אני שואל אותם כי הם לא אמרו כמוני. זו סיבה מספיק טובה, עכשיו בוא נבדוק מה הם אמרו ואני אראה לך למה הם טועים. עכשיו, המדיטציה לא גורם אותך. אני טוען דבר אחד. יש כוח מהמחשבות שלך. לא אכפת לי מה אמרו, תקשיב. אתה גורם אותך לחשוב בצורה הרבה יותר מזוכחת. על מה לחשוב? על כל דבר שאתה רוצה. איך? מה זה עושה? מה בפועל? בפועל, תכלס, מה? להגיע להבנה. אה? להגיע להבנה. איך? מה אתה עושה בפועל? להגיע להבנה של משהו. נו? ביותר קלות. עכשיו אתה רוצה להבין למה אתה חי. איך אתה עושה את זה? באמצעות מדיטציה. עושה מדיטציה, סיים את המדיטציה וחושב למה אתה חי. הרבה יותר קל לך. אוקיי, זה כמו להגיד לך, תאכל לפני שתאכל תהיה רגוע ואז זה... עכשיו שנייה, אבל מה אתה עושה במדיטציה? מה אתה עושה שם? אתה לא רוצה שבודאי איתם. בכל מדיטציה, מה שאתה רוצה... תקשיב, תבחר מה שאתה רוצה. באיזה מדיטציה? תן דוגמה, לדוגמה. מה אתה עושה במדיטציה בפועל? תבין משהו פשוט... במה אתה מתרכז? כמו בנשימות. יפה, שזה נקרא להשמיד לעצמך את השכל. עכשיו בוא אני אסביר לך. ואוקיי, ובטרנסנדנטלי מה אתה עושה? שקר אחר כלשהו, שקר כלשהו, עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב בפשיטות, אוקיי? תתרגז, בלוגיקה. מה אמרת? אמרת, הם עוזרים לך להתבונן. אבל, לא שבמדיטציה אתה מתבונן, אתה נרגע ואז אתה מתבונן. גם במדיטציה אתה מתבונן. תוך כדי מדיטציה? כן. אבל אתה אמרת שאתה מתבונן או על הנשימות שלך, או על מה אתה עושה. באיזה מדיטציה אתה שואל שאלה למה אני חי תוך כדי מדיטציה? כמו שבטרנסנדנטלית יותר הגיוני לי שזה ככה. בגלל שלא מתנגד במשהו... שמה? שאתה שואל למה אני חי? אתה שואל... אתה שואל... לא, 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 נניח שזה נכון, גברת. לא, לא, לא. אני תלמדי, אני מבחינתי אומר איתו גם אם זה נכון, הוא טוען. תלמד, אם אתה יושב בסופו של תהליך ושואל למה אתה חי, למה צריך לקרוא לזה מדיטציה? במה זה שונה מה שואל לשבת בכיסא ולשואל למה אני חי? כי יש שם עוד רכיב שהוא לא לשאול למה אתה חי. יש להם רכיב לא שכלי, אני אסביר לך, עכשיו אני אסביר לך גם למה זה עובד לאנשים, אוקיי? ואם אני נגד זה, אז למה זה עובד לאנשים? אני אסביר לך, מאוד פשוט, אני אסביר לך את השכל שבדבר. בן אדם עושה מדיטציה, מה הוא בעצם עושה? כל היום הוא רגיל לחשוב בשכל מסוים, בשכל הרגיל, ואז מה הוא עושה מדיטציה? הוא יושב, קודם כל הוא יושב, לא רץ. הוא פחות פועל, הוא פחות בדינמיקה של השינויים. הוא פחות בחוויית שינויים. קודם כל שב. אבל הוא יושב, שבע, עמוד, לא משנה. תירגע. באופן יחסי זה להירגע. עכשיו, להירגע זה בעצם קודם כל לשחרר אותך מהשכל שלך. עכשיו, מה אומרים לך? אומרים לך, תתרכז בנשימות. מה זה תתרכז בנשימות? תחבא אצל עצמך את המחשבה השיפוטית. זה המהות של תתרכז בנשימות. תחזור על מנטרה פירושו, תחבא את השכל. תהיה בחושך, תחבא את השכל. זה תמיד פונקציה של תחבא את השכל. אחרי שחיבית את השכל, נכון, נרגעת? עכשיו תנסה לחשוב עם השכל. תבין? אבל זה קונטרסטים. למה? אם זה לא היה קונטרסט... למה זה קונטרסט? אם זה לא היה קונטרסט, אם זה תהליך אחד שמרגיע אותך, ותהליך אחד שאתה חוזר להשתמש בשכל, אתה לא רואה את זה בעין? פה את אומרים לך, תחשוב רק על הנשימה, פה אומרים לך, תחשוב למה אתה חי. אומרים לך, תקשיב, תתרכז בנשימה, סיים שתשאל את עצמך למה אתה חי. מה חשוב לי אבל להגיע לתובנה, למה אני חי? אז מה אכפת לי מה הדרך? אני אומר, אני מאוד פשוט. אם חשוב לך להבין למה אתה חי, זה אומר ש100% מהזמן אתה צריך לשאול את עצמך למה אני חי. אם אתה שתי דקות מתוך 100% מהזמן מקדיש אותו למשהו שהוא לא לשאול,
נפסלת. אתה אומר, מה אכפת לי מה הדרך? בסוף צריך להבין למה אני חי. לא להבין, אני אומר לך, אני בעדך. בסוף, מה אתה רוצה בסוף? להתרכז בנשימות? לא, אתה רוצה בסוף להבין למה אתה חי, נכון? מסקנה, 100% מהזמן להתרכז להבין למה אתה חי. בסוף אתה צריך להגיע ל-100% ריכוז בשאלה למה אתה חי. ולכן, במדיטציה אתה לא 100% מהמשאבים שלך מקדיש אותם להתבוננות. אתה מקדיש עוד דברים שיעזרו לך להתבונן, אבל אתה לא 100% מזל להתבוננות. אתה 100% שם את עצמך כל היום בשאלה הזאת? כן, בעיניי כן, אצלי כן. אצלי 100% מהיום תחשוב למה אתה חי. 100% בכל מה שאתה עושה. כל מה שאתה עושה. אפילו לרגע אחד אל תנוח. ואני אומר לך שזה אוטומטית ישחרר אותך משאר השיגונות. ואם אתה מתרכז במשהו אחר. אז אתה לא... אז אתה תגיע יותר לאט. אתה תגיע יותר לאט. אוקיי. בכל מקרה, הרעיון של המדיטציה זה להרגיע לך את המחשבות. שיש בזה היבט נכון, אבל זה הכל זיוף. כי זה לא במהות, אתה לא באמת נרגע. אתה רק מנסה לחשוב על הנשימה. אבל זה לא, אתה לא באמת רגוע מתוכך. אתה מתוכך אתה על נרבים, אתה רק כאילו רגוע. כן, השאלה שלשואת את עצמי. רגע, והדרך היחידה להרגיע את עצמך בפנים זה על ידי הבנה. מחשבות שמציקות לך, תחשוב עליהן עוד יותר. נכון. אם יש מחשבות שמטרידות אותך, תחשוב עליהן עוד יותר. איך? איך שאני מסביר לך. תשאל לך, למה זה מטריד אותי? למה? אין בעיה, זה מטריד אותך, תחשוב על זה, רק תשאל לך, למה? וזה יקדם אותך יותר, הרבה יותר מהר להבין את עצמך, מאשר אם תגיד עכשיו, בוא נתרכז בנשימה, ואחר כך... כן, מורים, אני זוכר שעשיתי מגדל... בין כך ובין כך ובין כך, למה אני שולל אותם? מסיבה פשוטה. כי הם לא התמקדו בעיקר. אם העיקר זה להבין את עצמך, ולא משנה הדרך איך, אז אל תמכור לי את המדיטציה. תמכור לי את להבין את עצמי, ולא משנה איך. אם מבחינתי הוא עושה מדיטציה לפני שהוא מבין אותי, אז אני לא אתווכח איתו. אבל אני לא אגיד לו תעשה מדיטציה, כי אין שום משמעות לזה. אבל ברגע שאתה מתחיל להכניס את זה כטקס, ומדבר על זה, ומלמד את זה, מבלבל את המוח, אז אל תתפלא ששכחת שאתה צריך להבין את עצמך. ואתה יודע שיש מלא אנשים שעושים רק את החלק של המדיטציה. בלי חלק של האחרי. כמו יוגה, כמו יוגה, שזה התחיל בלנסות להבין את עצמך, ואתה עושה תרגיל כדי להבין, ועכשיו עושים רק את התרגיל בלי להבין. יש עוד הרבה דברים, גם אומנת לחימה. בכל תהליך, נכון, נכון. למה? כי המורה שלימד היה שקרן, אתה מבין? כי הוא התעסק בדרך. הוא נתן לך עצות, וזה בעצם נבע מזה שהוא באמת חשב שיש משמעות לעצות, כמו התורה והמצוות. נניח שהמטרה זה להתקרב לאלוהים, אז הוא לך תעשה מצוות כדי להתקרב אליו, אבל בסופו של תהליך אתה עושה למצוות, אתה שכחת שיש אלוהים. אתה מתעסק בעובדה בפועל. תבין, עכשיו, ברגע שאותו מורה מלמד אותך איך לעשות מדיטציה, בעינה הוא נוכל. הוא צריך ללמד אותך איך להתרכז ולהבין את ה... איך לשאול, מה לשאול. כל השאר חבל בזבוז זמן. אני אגיד לך משהו מהניסיון שלי לגבי זה. רגע, אוקיי, הוא קודם. סליחה. סתם, זה לא סליחה. כי זה לא פה הוא מלך שהוא קודם. לא, בסדר, אבל אמרתי סליחה. בסדר, בסדר. לא, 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 זה לא בסדר. האינסטינקטים שלך צריכים להיות מחודדים. אין סתם לא אמרתי סליחה. סליחה זה שכל, ואם השכל לא מדויק. כן, דבר. אם זה גורם לי... טוב, אני יותר מנקודת... עכשיו, מה הם טוענים? אני מכיר את הסיפור עם גלי המוח, שאתה עושה זה, ואז יש לך גלי מוח כאלה, גלי מוח כאלה. מה? גלי תטא. כן, גלי תטא, גלי בו. יש את הנושא של המדיטציה, שאתה כאילו... יש לך, אתה מרגיע את הגלי מוח, ואז עשו מחקר, שיש לך גלי מוח אחרים לזה. זה הכל קשקוש מקושקש. שהתודעה שלך עדיין קיימת. עם מוח, בלי מוח, גם שאתה ישן, גם שאתה בשינה עמוקה, גם שאתה בשינה לא עמוקה, עם גלי מוח כאלה, גלי מוח, לא חושב לחצוב את זה. התודעה שלך קיימת, אתה תמיד יודע שאתה קיים, אתה תמיד סובל. זהו. לא משנה איך צריך את הגלגל. כאילו, אני מכיר את המחקר של זה, אבל אין לזה שום משמעות. משמעות למה? אין, זה לא מביא אותך לאחדות. הם עשו מחקר שמראה לך שכאילו אתה מוריד את הגלי מוח לאלפא נגיד, נכון? כן, לא יודע אם אחות, אבל זה סבל שסבורי. בסדר. שאני גם לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. לא מסכים איתך. משל למה הדבר דומה? אני אסביר לך למה אני לא מסכים איתך. שהגלי מוח שלך יורדים, אתה לא סובל פחות, אתה רק פחות מבטא את זה שאתה סובל. בנאדם שישן, אתה אומר, תראה איזה רגוע הוא, תראה איזה רגוע, הוא לא סובל. הוא בכלל בגלי, לא יודע איזה גלים הוא. כן, זאת אומרת, הוא סובר, רק שהוא לא יכול לספר לך פה שהוא סובר, כי הוא בעולם אחר. ואם במצב של ערות הוא יגיד את זה, הוא יוצא עם סטרס? תתרכז. אני פשוט יודע מה קורה בתוך התודעה שלו כשהוא לא מדבר איתך. עכשיו,
דוגמה, בן אדם נגיד מחייבים לו, אז הוא צועק, ואז פתאום נותנים לו משהו והוא נרגע, אז הוא אומר, אה, הוא לא צועק, הוא לא סובל. אני יודע, ואפילו הוא יכול להיות שהוא לא מדבר איתך בכלל, אומרים, תראה, הוא בגלי, איזה גלי מה שאתה רוצה, הוא לא מדבר איתך. אז אומרים, רגע, הוא לא סובל, כי אם הוא הפסיק לצעוק, אם הפעילות שלו במוח ירדה, אז הוא לא סובל. לא, לא, הוא סובל, רק לא, אתה רק לא רואה את זה. קיים שווה סובל. תמיד. איך שלא תשוב את זה. באותו עוצמה, רק שאתה לא מתרק, שזה לא מתבטא בעולם שלך. אם בן אדם נגיד צועק, פה בחדר, נגיד צורח, מכאבים, אז נוציא אותו מהחדר ולא תשמע אותו, זאת אומרת, כנראה הוא לא סובל. אז נרחיק אותו עוד טיפה, נשמע אותו פחות, אבל הוא לא סובל. לא, הוא סובל, רק שהוא שם, אתה לא שומע אותו. תבין, כשהם רואים שהוא נרגע, הוא לא שהוא לא סובל. הוא סובל, רק שאתה לא רואה שהוא סובל. עכשיו, איך אני יודע? איך אני יודע שגם הוא, שהוא כאילו נראה רגוע שהוא סובל, אפילו הוא לא יודע שהוא סובל, הוא מחכה, אני לא זוכר שסבלתי, היה לי טוב. אז כמו שאלה... אין בעיה אם הוא לא יודע שהוא סובל. חכי. אבל אם זה... איך אני יודע שהוא סובל? הרי הוא עצמו טוען שהוא לא סובל, הוא אומר, לא, אני כשישנתי, היה לי טוב. הרבה אנשים אומרים, כשאני ישנתי, היה לי טוב, השינה מרגיעה אותי, אני קמתי מהשינה, הייתי רגוע. איך אני יודע שהוא סובל? גם שהוא לא יודע שהוא סובל. כי אני יודע את המהות של הסבל. הרי זה לא שהוא זוכר שהיה לו טוב. כשהוא מתעורר, הוא אומר, עכשיו טוב לי, כי אני לא זוכר מה היה. נכון. אף אחד לא אומר, ישנתי, אני זוכר על מה חלמתי, והיה לי יותר טוב מפה. זה תמיד, אני לא, כאילו אם אתה אומר שהשינה זה טוב, זה בדרך כלל, כי אתה אומר, אני לא זוכר, אני כאילו קמתי נקי, למה? כי 5 שעות, לא, אתה לא זוכר מה היה לך. אם עכשיו 5 שעות האחרונות נמחק לך מהממורי, אז תגיד איזה תחושה רגועה. אבל זה, אבל לא, אבל עדיין אתה 5 שעות נאבקת. זה הכל. עכשיו, הוא לא זוכר, זה לא שמישהו אומר, תקשיב, אני הייתי שם, היה לי יותר טוב, הוא פשוט לא זוכר מה היה לו. עכשיו, כשהוא מתעורר מהמדיטציה, אומר, איזה תחושה טובה. למה תחושה טובה? כי מחקו לך את הזיכרון של 5 דקות, של 10 דקות. למה אתה רואה שמחקו את הזיכרון? כי הוא לא זוכר מה היה. הוא לא זוכר מה היה? לא, תבדוק, תשאל אותו. ומה עשית ב5 דקות האחרונות? הוא אומר לך, לא יודע, לא זוכר, הייתי צפתי, הכרפתי. זה לא מדיטציה. תבדוק. לא, בטרנסנדנטלית, תבדוק. תברר. בדקתי, זה לא ככה. אז מה כן? מזכך את המחשבה. כי? לא, לא, רגע. כמו שאתה חושב על משהו, לא? לפני המזכך, בוא נדבר עם טוב או רע, אם היה לו טוב, תחושת שחרור או לא. כן, שהוא מגדיר את זה כטוב. לא. על המזכך נדבר רגע, בוא נדבר על התחושת שחרור. בן אדם שאומר, עשיתי מדיטציה והרגשתי שחרור, ואתה אומר לו, ומה עשית, ומה חשבת במדיטציה? הוא אף פעם לא מגדיר על מה הוא חשב, על מה חשב, מה על הנשימה, על האף, מה הוא חשב? כן. כן. שנייה, עכשיו שים לב, הרבה פעמים הוא חושב על הרבה דברים, אבל אמרו לו, תזכור שאתה חושב על זה. אז הוא לא זוכר שהוא חשב על הדברים. תראה, בסופו של דבר, כשהוא חשב על האח, הוא כל מה התרכז, בוא תרכז בנקודה אחת. תרכז. הוא תוך כדי שהוא מתרכז, הוא יודע שהוא מתרכז. הוא רצה להתרכז. הוא מאוד רצה להתרכז, כי הוא הצליח להתרכז, אז הוא מאוד סבל. מבחינתי הוא משוגע. אחד משוגע 10 דקות רוצה שעה, ואחד 10 דקות הוא בוא תרכז בקיר. מה ההבדל? כל זמן שהתודעה קיימת, יש לה רצון, יש לה רצון, יש לה סבל, לא משנה את סבב את זה. בין אם אתה זוכר מה רצית, ובין אם אתה לא זוכר מה רצית, בין אם אתה זוכר מה עשית, ובין אם אתה לא זוכר מה עשית, לא משנה. היית קיים ב30 דקות האחרונות. אז חווית החוסר, לא משנה מה את סובב את זה. פשוט אני לדעתי, הוא מפרשים קצת את הסבל, כאילו צריך להרגיש את הסבל כזה חזק בשביל... גם עכשיו אתה לא סובל כל כך, אף אחד לא סובל. מתי ראית מישהו שסובל? גם מישהו שצועק מכאבים. בסדר, הוא לא... מה אם הוא צועק? זה שהוא צועק זה לא מה שהוא סובל. סבל זה משהו פנימי בכלל, זה בכלל לא קשור לכמה אתה צועק. זה שחסר לך משהו, זה סבל, חסר לך כל הזמן. אבל אם זה צועק מכאבים, זה לא מה שהוא סובל הרבה, זה מה שהוא עכשיו צועק. יש הרבה אנשים שהם לא צועקים, הם סובלים הרבה יותר מאשר אנשים שצועקים. יש הרבה כאלה. מה אתה רצית להגיד? לא, אני בא לטפל על סבל של נגיד סטרס. ואז אתה עושה תרגילי נשימות וכאלה, אתה מעלים את הסטרס. אז זה, אבל יש לך סטרס אחר עכשיו. לא, אתה בסטרס להיאחז בנשימות. זהו, אתה היית חושב על משהו להתרכז. אתה אחרי זה לפחד. לא אחרי זה, תוך כדי. לא, אני אומר שזה עושה משהו. אני מסכים איתך, אני מכיר בן אדם שהיה רעב, הוא אכל וזה עזר לו, אבל זה החליף בעיה בבעיה. נכון, הנה עובדה.
הרעב, אכל, הפסיק לא הרעב. אוקיי, אני נכנסתי לכמה צעדים של סטרס, וניסיתי כל מיני דברים, גם לאכול ניסיתי. כל מיני דברים לאכול שלא עזרו לי, נשימות כן עזרו לי. לאותו תוספת זמן. כשעזרו לך, מה חווית? מה חווית? ירידה בסטרס. בסטרס שהיה קודם, אבל עכשיו יש לך סטרס אחר. אתה אומר, למה אתה קורא לזה סטרס? למה אתה לא כל היום היית בנשימות? כן. היה לך טוב? כן. רגע, למה אתה לא כל היום עושה את זה? זה גם מעייף. ראית? אז היה לך סטרס תוך כדי שעשית את זה, זה יעף אותך, לכן הפסקת. וגם שחושב שלא אמרתי מעייף. אני אמרתי שלא. חכה, רגע, תעצור, עצור. חכה. היה לך סטרס. אם כל היום היית ברוגע, אז היית חוטף סטרס כל כך גדול, שהיית אומר, אתה יודע, הייתי ברוגע מזה, חטפתי עצבים מזה שאני רגוע, אז אמרתי, בוא נלך נריב עם מישהו 5 דקות, אל תשאל איך נרגעתי. הפוך. רק עברת צד לצד, זה הכל. אתה נגיד רב עם מישהו 10 שעות, ואז אתה אומר, אתה יודע, שעה אחת נחתי. אל תשאל איזה רגוע הייתי, אבל אם היית 10 שעות נח, אני מסך, היית אומר, בא לי לריב עם מישהו, אתה אומר, אל תשאל איזה כיף היה לי, רבתי עם מישהו. רק החלפת צורה של בעיה. לא פתרת שום דבר. בתוכך הסבל נשאר. אם זה היה כל כך טוב, היית נשאר בסטרס, ב... זה לא מבקר. שאתה לא אומר שזה מעייף. לא, אבל זה לא פתר כלום. זה כמו נגיד, כואב לך ברגל, אז תן מכה ברגל השנייה. זה בסך הכל החלפת, העברת את הסד של הבעיה. אין ספק שזה לא פתרון יחיד. אין ספק שזה... אבל זה לא פתר כלום. אבל הוא דבר איתך, תדעו. לא, זה לא... וכמו, תקשיב. רגע, שנייה. נגיד שעכשיו אומרים לך, אתה צריך לשים את היד באש, ופה יש אש. אתה חייב לשים את היד. רגע שמתחיל להתחמם, תהפוך. מתחיל להתחמם, תהפוך. זה מה שאתה עושה. אתה כופף, מצד לצד אומר, אוי, הנה נרגעתי. סטק. אוי, נרגעתי. זה הכל. נכון, אבל זה... בסדר, גמור. מה זה פתר? מה שדיברת לך קודם, זה שאתה חושב, זה מתקח את הספר, ואז אתה חושב... כל הדברים שאתה כותב בספר. ידידי, זה לא מזכך את השכל להסתכל על נקודה בקיר, זה מצד אחד ברור שיש לזה איזה יתרון כלשהו, כי זה כאילו גורם לך להתרכז במשהו, אוקיי? אבל בתכלס לא צריך את זה, לך ישר לתכלית הסופית. ואם זה עוזר? אבל יש משהו יותר טוב, אני מסביר לך שאם אתה דוגמה, שעה מנסה להתרכז בנקודה בקיר, ואחר כך קורא את הספר, אז במקום זה שעה תנסה להתרכז בספר, ואחר כך תקרא את הספר. זה יביא לך יותר תועלת מאשר שעה להתרכז בקיר. במקום לשים את זה למרוכז, תשאל אותה למרוכז. כך, שעה שלמה, למה לא מרוכז? למה אני לא מרוכז? זה הרבה יותר אפקטיבי לשעה הבאה מאשר אם ישעה הסתכלתי על הקיר, עכשיו אני אשאל מה מציק לי. יש בסוף תכלית סופית, צריך להבין את זה בזמן הקצר ביותר. עדיין לא, אנחנו לא ב-100% כל היום מתרכזים בהבנה למה אנחנו חיים. אתה לא יכול. גם כשכתבת את הספר הזה, אתה לא התרכזת ב-100%. אתה יכול, רק יש דבר אחד שאתה יודע שאתה יכול. מה, אתה יכול לא לשקר? אתה אמרת, אתה לא יכול. אמרת, אתה לא יכול? אתה בטוח שאי אפשר? התרכזת כל היום. מה, תענה מה אני שאלתי. אתה אמרת, אתה לא יכול. יפה. תעשה את זה, דיינו. תפסיק לשקר. אל תגיד, אני לא יכול, בזה יצאנו ידי חובה. תגיד לי אתה אם אתה יכול. אני אומר לך שאתה אל תגיד שאתה לא יכול. זה הגיוני לך? תגיד לי אתה. חכה. קודם כל אתה. אני לא אנסה. אני לא יכול כלום. אני לא יודע מה אני יכול, לא יודע מה אני יכול. יפה, תגיד, זה האמת. תגיד, אני יכול עוד שאני יכול, יכול עוד שאני יכול. אתה אומר, לא, אי אפשר להתרכז כל היום. אולי כן אפשר. מבין? זהו, זה כל כך מורכב לא שקר. אם אין לך שום דבר אחר להתרכז בו. אתה בטוח שאי אפשר להתרכז כל היום? אני אומר לך שאפשר. אני לא יכול לעשות חישובים למחשבון ולחשוב גם על חיים שלי. אפשר. אפשר. אולי אפשר ואתה לא יודע איך. אז תגיד, לא הצלחתי. תגיד, ניסיתי ולא הצלחתי, אל תגיד אי אפשר. אתה חושב שאפשר? אני יודע גם איך. אני מסביר לך איך. אם תגדיל את השכל שלך יותר ויותר, כל פעם יהיה לך עוד שכל, מה בעצם אמרת? אמרת שיש לך קושי ריכוז. אמרת, אני לא יכול להתרכז בשני דברים בו זמנית, נכון? זה בעצם מה שאמרת. זה בעצם מה שאמרת. אמרת, תקשיב, אני לא יכול להתרכז בשתי פעולות בו זמנית. לא יכול גם למה אני חי וגם פעולה במחשבון, אי אפשר, נכון?
אני אומר לך שזאת בעיה קטנה, יש דברים יותר קשים שאתה צריך להתרכז. אתה צריך בו זמנית להתרכז שיש ואין. אתה צריך בו זמנית להתרכז שזה צמצום, ובו זמנית זה אין סוף. שזה הפוך בכלל. כי מלא, למה אני חי ומחשבון, זה לא סותר. זה שתי דברים. אבל אתה בסוף צריך להגיע לכזה רמת ריכוז, שכשתגיד אני, תתכוון למה שאת, גם לעצמך וגם למשהו נוסף שהוא הפוך ממך. ואני אומר לך שגם זה אפשר. איך? איך? אתה מבין אותי שזה הרבה יותר קשה. כן, כן. איך אפשר? איך אפשר? חכה, אני מסביר לך איך. יש דבר בסיסי שאין לך אותו, או שיש לך אותו פחות. אמת. תהיה אמיתי עם עצמך בדברים הקטנים האלה של אי אפשר, אני לא יכול, לא בזה. תהיה אמיתי בזה עד הסוף. 100% אתה מגיע לחוויה שאתה יכול להתרכז בדבר והיפוכו בו זמנית. ואתה כל כך מרוכז שאתה אפילו יכול לבחור אם אתה רוצה להתרכז או לא רוצה להתרכז. אתה יכול לבחור, אני עכשיו רוצה להתרכז בו זמנית או לא רוצה. הנה, אמרתי לך איך. עכשיו אתה אומר, מה הקשר? אני אומר לך, זיכוך. בסדר? תהיה אמיתי. בסוף האמת, היא תתדלק אותך מבפנים. היא תדאג לזה שאתה תמיד תזכור שזה אחד. הבנת? קיבלת תשובה. Okay. אבל הבנת שאני מדבר על ריכוז עוד יותר גדול, אני מדבר על ריכוז בדבר מהיפוכו בו זמנית. שכשאתה חווה צמצום, אתה תוך כדי זה חווה אין סוף. שאתה אומר אני, אתה חווה את הדבר לפני האני, שזה הפוך שלו. כי הוא לפני הגדרת אני, הוא אין סוף, ואתה אין סוף. צריך בו זמנית להיות בשניהם. הבנו? לא הבנו. עכשיו, משקרת? תגידי לי הבנו עד הסוף. צריך לדייק. תגידי, הבנו? תגידי קצת. תגידי לא. אני צודק או לא צודק? אני צודק או לא צודק? אני צודק או לא צודק? שאלתי, הבנו, מה ענית? תגידי, איך אני לחלתי? בסדר, הבנת קצת. למרות שגם זה שקר, איך ידעת שהבינה טיפה? אולי הבנת את הרוב. איך ידעת שהבנת טיפה? אולי הבנת את הרוב. למה בחיים? לא, כי גם... אולי הבנת את הרוב, ורק עוד משפט אחד היית מבינה את הכל. אבל זה מילים, זה לא חוויה. את רוצה חוויה? תדייקי. כשאומרים לך הבנת, תגידי לא, תגידי חלקי. זה הדבר שיציל אותך. אני מרגישה שאני לא מבינה. להבין מילים זה לא אומר כלום. בסדר. זאת אומרת שיקר. מה אמרת? להבין מילים זה לא אומר כלום. את בטוחה? נכון. להבין מילים זה להבין חלקית. מי שלא מבין מילים אין לו חוויה רגשית. מי שלא מסוגל להסביר אין לו חוויה רגשית. צריך גם וגם. זה דרך, זה חלק מהתהליך. אם היית מבינה ב-100% את מה שאמרתי בשכל, היית מרגישה את זה. אבל השקר אומר, לא, להבין מילים זה כלום. זה שקר. שקר, זה זה. זה מה שעוצר אותך מלחבות. החוויה הזאת של האחדות זה איזשהו רגש, או שזה מחוץ להשכלה של הרגשות שאנחנו מכירים? בטוח לא רגש שאתה מכיר, אבל זה סוג של רגש. אם זה סוג של רגש? זה תראה, כשאתה שואל שאלה, אתה אמור להיות מספיק חכם כדי לדעת מה עניין לך. לא? ברור שזה גם כן וגם לא. גם כן וגם לא? זה ברור, לא? אם אני אגיד לך שלא, זה לא יכול להיות, כי זה גם משהו. אני אגיד לך שזה רק, זה גם יכול להיות, כי זה גם ההפוך. בקיצור, אני מוכר רע, חתול, בלי שק. או שק בלי חתול. או גם שק וגם חתול. טוב, אנחנו נקרא.